השריקה ברגל שמאל, מרשי רץ, פועט פנימה, קל מאוד. מיטרוביץ', אין שם נבדל, תורג'מן מוציא את הרוחב, שער! 2-0 לבני יהודה, כמה זה קל. צעירי לבד לגמרי, הכדור אליו עם הראש פנימה, שם ההתנדות של בני יהודה לשלישי, כן! 3-3! אל תעזבו את המגרש הזה. תורג'מן לא לוקח הרבה מרחק, ידיים על המותניים מול קרישטול, בועט פנימה! בני יהודה אחרי מסע קשה כאן בעכו עולה לסיבוב הבא. מרסיץ' עם הכדור לבני יהודה אחרי מגביע, ו1-0 לבני יהודה. הכדור נכנס, יופי של גול. זהו בן צעירי, הצעיר שכובש. בני יהודה 1, אשקלון 0. בני יהודה בסופר גול, מדהים. 2-0, גם פה אנחנו לא מאמינים שזה נכנס. כדור טוב, הנה שוב בני יהודה, היא רוצה לעשות את ה-3-0, האם זה יהיה? כן, 3-0 בני יהודה. הנה גם שער בכורה לניריוס, הליטאי החדש של בני יהודה. 3-0, דקה 43. זה כבר מתחיל להיות תבוסה. הנה הקרן של בני יהודה, ג'רפי שומר, וזה כמעט הראשון, זה שער! שמתה הזאת, וטנק אחילה מעלה כאן את בני יהודה בדקה התשיעית, 1-0, עם שער בכורה, בהופעת בכורה. בני יהודה ממהרת, גולדברג, עובר למשחק עכשיו. בלסקיס עובר, עדיין בלסקיס! איזה גול גדול, איזה גול גדול. יונתן כהן ואיזה בישול של דריוס בלסקיס. יונתן כהן מרשים מבני יהודה. בני יהודה יכולה לעקוד קדימה, בוזגלו יכול לחפש את תורג'מן, בוזגלו! 3-1! איזו התקפה מתפרצת! ואלמוג בוזגלו, רק פה מאור בוזגלו, וכובש שער פנטסטי, שער שהוא כל כולו אלמוג, ואלמוג בוזגלו בפעם השנייה כובש העונה בגביע, ורוניהו התותר היומי. תורג'מן, מה טוב שלנו תורג'מן? גלבן, צריך לבעוט לשער! פדרו גלבן, בדקה 87, 4-1 ליהודה, תבוסה של אשדוד, ופדרו גלבן חוזר להבקיע במדים של בני יהודה. איזה שער נהדר! גלבן, עם הכדור 5 כתומים, 6 כתומים ממתינים לו, והכדור הזה נוחת בפנים. גבירותיי ורבותיי, פדרו גלבן, איזה עונג לראות את האיכויות הבלתי נגמרות של האיש הזה. לא צריך לרוץ בשביל להביא מספרים בכדורגל, לא צריך הרבה מאוד קישורים. צריך להיות פדרו גלבן וצריך את רגל ימין שלו, והוא מוצא את הרשת מיידית. לא מדייק, ועכשיו אלמוג בוזגלו דוהר קדימה. יונתן כהן פינה רחוקה. הנה הכדור מגיע אליו, ויונתן כהן עושה את זה! יונתן כהן! עכשיו עם הכדור מוציא שם את הרוחב ליונתן כהן, וזה נכנס! 1-0 בני יהודה! קוראים לו יונתן כהן! גבירותיי ורבותיי, גמר הגביע 2016-2017 יוכרע בבעיטות
הכרעה מהנקודה הלבנה. אלברמן אל הכדור הראשון פנימה. זה מה שיקרה גם הערב. עדיין ולסקיס, כן. אוהדי מכבי תל אביב מחרישים אוזניים, ווולסקיס נעצר אצל רייקוביץ'. רייקוביץ' לוקח את הפנדל. ריקן ברגל שמאל מדייק. יובנוביץ' פנימה. טובה. 2-1. קיארטנסון פנימה. 100% ההצלחה עדתה למכבי תל אביב. 3-3. בוזגלו אל הכדור בפנים. 3-2. כן, 3-2 מכבי תל אביב אחרי 3 בעיטות. סקריונה אל הכדור וזובס לוקח. בעיטה חלשה של סקריונה. גורדנה ורייקוביץ' לוקח. מכבי תל אביב קרובה, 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 קרובה. שער והוא זוכה פה בגביע שני בתוך 2 בירושלים. בניון עם הרגע שלו, יוסי בניון נבלם. זובס לוקח. יונתן כהן אל הכדור וזה בפנים. שוויון. טל בן חיים מול זובס. בן חיים החוצה. טל בן חיים שולח את הכדור הזה החוצה. ועכשיו בני יהודה רחוקה פנדל אחד מלהדהים את כולם ולהביא גביע ראשון לשכונת התקווה מזה 36 שנים. 11 מטרים מפרידים בין בני יהודה לגביע. פיניש! בפנים! הגביע לבני יהודה! הגביע לבני יהודה! איזה הפתעה! איזה הפתעה! איזה הפתעה גדולה! איזה כישלון למכבי תל אביב! בני יהודה מחזיקה את הגביע לתדהמת כולם. מכבי תל אביב סוגרת שנה שנייה בלי תואר, אבל הלילה, לילה, שמחה גדולה הלילה ברחוב העצב בשכונת התקווה. בני יהודה מחזיקה את הגביע בפעם השלישית בתולדותיה. אז הנה איציק גזוז ופדרו גלוון יקבלו את הגביע מידיו של נשיא המדינה. הגביע לשכונה, הגביע לתל אביב. בני יהודה תל אביב מחזיקת גביע המדינה 2016-2017. מי היה מאמין שכך תסתיים לעונה? אוהדי כדורגל, אוהדי בני יהודה, תמצרו את היום הזה. יש לכם גביע. ירושלים נצבעת בחטוף. ירושלים של זהב, ירושלים של בני יהודה.